ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, הנבא על רועי ישראל, הנבא ואמרת אליהם לרועים, כה אמר אדוני, הוי רועי ישראל אשר רועים אותם, הלא אסון יראו הרועים. שימו לב שהפסוק הזה מתחיל רועי ישראל, שהכוונה לראשי המדינה. בהמשך, אנחנו רואים שכתוב לרועים, ואמרת אליהם לרועים בלי וו. למה בלי וו? כי זה הופך לרעים. ואמרת אליהם לרעים, כה אמר אדוני, הו רועי ישראל אשר רועים אותם, הלא הצאן יראו הרועים. את החלב תאכלו, ואת הצמר תלבשו. הבריאה תזבחו והצון לא תראו. את הנחלות לא חיזקתם ואת החולה לא ריפיתם ולנשברת לא חבשתם ואת הנידחת לא השיבותם ואת העובדת לא ביקשתם ובחוזקה רדיתם אותם בפרך. ותפוצנה מבלי רועה ותהיינה לאוכלה לכל חיות השדה ותפוצנה. אומר בורא עולם, הגזר קם על הגנן והיכה אותו. כל חברי הכנסת, פתאום יש אנשים בכירים בממשלת ישראל, נבונים וחכמים, ובוחר אותם בורא עולם, פתאום כמה קטנים, אין קשר לגיל, פתאום כולם לא יוצאים מן הכלל, רוצים להקים מפלגות, רוצים להיות ראש ממשלה. אני כאן הערב כדי לבשר לכם שיש אלטרנטיבה אמיתית. יש לכם בית, יש לכם מפלגה, מפלגת הישראלים. פה זה לא מפלגת המתחפשים שיגידו במתק שפתיים לפני בחירות דבר אחד ואחרי הבחירות את היפוכו. כל מי שמכיר אותי יודע. דמותה של המדינה שלנו. מולנו ניצב ראש ממשלה שמוכן בעת משבר כלכלי ובריאותי חסר תקדים להחזיק את תקציב המדינה כבן ערובה ולדרוש בתמורה את ראשיהם של מערכת אכיפת החוק. לא ניתן לזה להמשיך. כפי שהתחייבתי עם כניסתי... הגיעו שהמתלמד, הלומד, נהיה פתאום רוצה להיות ראש ממשלה, ואנשים שאין להם שום הבנה בשביל מה זה ממשלה, מה זה עולם, רוצים לנהל את ממשלת ישראל, את מדינת ישראל. וכולם רוצים להיות ראש ממשלה. ראש ממשלה לוקח לו זמן להבין ולדעת מה קורה בעולם. 3-4-5 שנים. זה אנשים לא מבינים. מישהו חדש בא נכנס, חושב שהכל פתוח. השתעבו לו כולם וישים אותו איזה אליל. חז ושלום. ככה חושבים. אז כל ה... הגזר קם על הגנן והיכה אותו. כל מי שהיה גננת והיה בגן בפעוטו. המחכה לנו כולנו במערכת הבחירות הקרובה היא שבסופה נתניהו ישחרר את המדינה מציפורניו, יסיים להקריב את עתיד ישראל למען עתידו האישי, המשפטי והפוליטי. רבים ניסו, מיליונים ביקשו את זה. שנים של תקוות להזיז אותו מתפקידו יבואו לקיצן אחרי הבחירות. סיום דרכו הפוליטית הוא ההישג הגדול ביותר של כחול לבן, אך לא הישג יחיד. בכל מצב ימין יעלה ויצליח. אז הרבה אנשים שואלים, אם יש משיח, אז למה צריך משאלה? אז מה מברך בורא עולם שהימין יעלה? למה צריך שיעלה ימין? לא צריך להגיד כלום. אין ממשלה, מת הממשלה, משיח בדרך. תקשיב לכיכר, ביבי, תקשיב לכיכר. לא ניתן לך. לא ניתן לך להיות ארדואן, לא יהיה פה רודן טורקי. לא ניתן. הם כל הזמן אומרים, העם אמר את דברו. גם אנחנו העם. גם אנחנו אומרים את דברנו. לא ניתן לך להרוס את המדינה הזאת, גם המדינה שלנו.
אנחנו לא הנתינים שלך, לא ניתן לך להרוס את בית המשפט העליון, אתה לא מעל החוק, לא ניתן לך להיות רודן, לא, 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 לא ניתן! לא, לא! ריבון העולם אומר לממשלת ישראל, כל האנשים שלא מתאימים אפילו לנהוג עם מכונית, להכין קפה לא יודעים, פתאום עכשיו יודעים להחליף בנתיאל נתניהו, להחליף אותו, להוציא אותו, להוציא אותו, להוציא אותו, חסם מי שיחליף אותו, חסם מי שלא יחליף אותו. מה רוצים ממנו? מחפשים אותו, בתי משפט, הפגנות, הפגנות פה, הפגנות זה פטנט של הפגנות. כל פעם מגיעים באיזה מקום, למה לא אומרים מה יש להם אלה? מה הם שמעמים, שמעמים? אז הנגיף הזה יעשה להם בית ספר. ישראל חוץ לארץ, הנגיף עושה בית ספר. מה עכשיו, מה יהיה בסוף הדבר? ללחם נגד בורי עולם? תעשו, תהיו שוב בבית. לכו להתפלל, תעשו תשובה. ומה אתם רוצים, מה אתם רוצים לעשות? מדינה קטנה כזאת, ביקוש שבה כמה אנשים, עושים 2,000 מפלגות, יותר מהמדינה בכלל. כמה יש באנשים בכלל, מדינת ישראל? מפלגות, מפלגות, מתחלקים, עוד פעם, זה רוצה להיות ממשלה, וזה רוצה ממשלה, וזה הכין מפלגה, זה מכין מפלגה, כל פעם כמה זה מי שמכין מפלגות פה. ומה אתם חושבים, אומר בורי עולם, מי שהפיל את הממשלה שתיפול עכשיו, מי שהיו אנשים שהפילו את הממשלה, הם ישלמו כבד מאוד. וכולם יראו בעיניים שלהם בתקשורת, בטלוויזיה, בכל מקום, ויצביעו, כן, הם הפילו את הממשלה. בורי עולם הפעם הזאת שירא, ירא מי נפל בממשלה, מי ייפול, מי ייפל את הממשלה, יהיו תוך נופל. כי סתם נזרוק 4 מיליארד שקל לפח השפעם, ושיא הנגיף עכשיו בעם ישראל, ושיא החולים, ואנשים אכפת להם רק איך להפיל ביבי נתניהו, זה מה שמעניין אותם, זה מה שמעניין אותם, אחד מעניין אותם, איך להפיל אותו. 4 שנים לא הצליחו להפיל אותו, עכשיו רוצים להפיל אותו? איך יפיל אותו? בורי עולם מחזיק אותו ככה, בכוונה, דווקא מחזיק אותו. דווקא לא יחליף אותו. עד לבוא משיח. ללחם נגד בורי עולם? איזה שתי טיפשות זאת. לכו ללמוד בגן בחזרה. אתם מסכנים במדינת ישראל האזרחים. פילקתם כל העם, לא מאמינים באף אחד כבר. לא יודעים מי נגד מי. בושה וחרפה. העיקר לפיד ביבי נתניהו. זה מה שמעניין אותם, פית הימין בנתניהו, לא אכפת להם הימין, אכפת להם שמאל ימין, העיקר להפיל את בנתניהו. אז יש בורא לעולם הזה, יש הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא לא יודע מה עשה בנתניהו, טוב או רע, מה עושה? מה עושה את הלשנות שלכם, את ההפגנות שלכם? איפה הגיעו האנשים לשכוח שיש בורא לעולם? איפה הגיעו האנשים לשכוח שיש בורא לעולם? ואבא שבשמיים אומר שכל מי שהפיל את הממשלה ומפיל את הממשלה הוא ישלם כבד, כבד, כבד. זה תקליטו, תרשמו ותחכו ותראו מה יקרה. כל אותם אנשים שהרסו והורסים את ממשלת ישראל להפיל את הממשלה והפילו אותם ולהפיל אותם כדי לזרוק עוד כמה מיליארדים של שקלים בפח השפעם, כלומר לתת זה נזקקים או לאנשים עניים או ללימוד תורה או דברים טובים, אז בורא עולם אומר לכם, הפסדתם כולם. 120 חברי כנסת, לא תהיה ממשלה יציבה גם עוד 200,000 שנה. כל הציידים שולכים לצוד חברי כנסת, הם צדים נחשים. אז בורא עולם אומר, שמעו שמיים וארץ, כל מה שקורה זה התפרצות מלך המשיח צדקנו להתגלות. בורא עולם מדבר אתכם בשפה של הכי פשוטה בעולם, אומר לכם, אין ממשלה, מת הממשלה, מתו כל האויבים סביב ישראל, אין מדינות ערב, אין כלום. כל מה שיפיע לעם ישראל ימות. זה מה שאומר בורא עולם. אז מה עוד הבנתם שיש גאולת משיח? אז מה הבנתם?